שי, תחזיק ככה למטה ותעקוב אחריו. זה וידאו. זה גם מצלם אותך, זה צריך להכניס כל הזמן. יאללה, זו, זו. איפה אבא? בני, עכשיו, יש, אתה סבא, יש עוד סבא? כן, הנה. הנה, הנה, הנה. תראה, יש שלוש... תגיד. לצלם? אז אנחנו, בגלל ש... אתה רוצה איתך לצלם? יש שלוש. אבל אם אתה רוצה, יניב. איפה למקם אותו? זה בעיה. כי הוא מסתיר, אולי עדיף. לא. משהו אחר. אתה רוצה להעמיד את זה במקום אחר? בסדר. בוא, תחזיק פה ככה. תבין, אתה רוצה להעמיד כך שאי אפשר לראות. כן, זה 360, כן. אז אם אתה חושב את הפרצוף הזה. כן, אני רוצה להעמיד. בסדר? מה? נכון? מי? איזה מהם? שלמה. צעיר? אז תקשרי לי אלי. עכשיו בן עולה לתורה, ישמח אדוני, ויקר אמוני, יצמרת המת אדוני. אוקיי, לאו, בן. מבורך. ברוך אדוני המבורך, עולם ועד. לאו, בן. ביד משה והרון ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם על פי אדוני ולמסיהם למעשיהם כמוצאיהם וישו מרמסס בחודש הראשון בחמישה עשר יום בחודש הראשון ממחרת הפסח יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים. רגע, יהיה עוד זה פה? נו, ורשם? כן, זה רשם. שבת חזקה. תזיק, אוקיי. אנחנו צריכים להגיד את זה שאתה. אני אמרו, אני אשמור. אני לאכול.
מי שבירך אבותינו הקדושים, אמרת סבירך, שאתה ריסה שתראה את השם הטוב, בן, נקה דארך, אזכה לעלות מעלה מעלה, אתה בן אחי תורך מורך, וכל אשר תפנה, תסכים ותצליח, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. אמן. שלום, שלום. אבא שלך יעלה. שלום. כן. אוהה, ברכך, השם יציאו. אוהה, קצת בעייתים. מצרים מקברים ועד אשר יקה אדוני בהם כל בכור ואלוהים עשה אדוני שבטים ויסעו בין ישראל מרמסס ויחנו בסוכות ויסעו מסוכות ויחנו ביתם אשר בקצה המדבר ויסעו מאיתם וישב על פי אחרות אשר על פני בן צפון ויחנו לפני מגדול ויסעו מפני אחרות ויעברו בתוך הים המדבר וילכו דרך שלושת ימים מדבר איתם ויחנו במראה ויסעו ממראה ויבואו אלים העובדים שתים עשרה נות מים שבעים תמרים ויחנו שם ויסעו מנים ויחנו על ים סוף. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שבירך אבותינו הקדושים אברהם יצחק יעקב השם הטוב שלמה בן פנחס רק עליך תראה נחה מכל יצאך יצאך ויברכו את אתנה מזל טוב וכן יהי רצון לומר אמן. עכשיו יעלה הסבא לתורה צבי בן גדליה ויסעו מים סוף ורב בנים לבניך שלום על ישראל ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל עמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן. ויסעו מים סוף ויחנו במדבר סין ויסעו במדבר סין ויחנו בדבקה ויסעו מדבקה ויחנו באלוש ויסעו מאלוש ויחנו ברפידים ודע שמיים לעם לשתות ויסעו מרפידים ויחנו במדבר סיני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן. מי שרוצה לי חצי קדיש? כן אני. כן אני דקה אני בפת הסידור. יגדל ויתגדל שמי רבה. אמן. ועלמה דיבריו תקוטה ויניח מלכותה ויצמיר פה קנה וקיר משיכה. אמן. וחייכו לנו בימוכון ומחייתי כל בית ישראל ואוכלז מהקריב ואימבוא אמן. אמן. שמי רבה מברך לעולם הרבה היה. יתברר ושתבר ויתפאר ותרומה ותעשה ותודה. תלל שמי דיקוטה בריחו. אמן. ואילה מכל ברכתך אשר עטרת משבלך ונכנתך דאמרה. בעלמה ויומו אמן. אמן, זהו. עכשיו, מי שבירך אבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, אשר דוד סומך לבית השם הטוב, השם שלך. צבי. צבי, מה קדמך בכל מילת תרן לך מכל יוצאיך לצאיך בעברית אתנה, וכן יהי רצון ולומר אמן. עכשיו, אבא, אתם מישהו לצלם, יש בכאן בוקס שקטרן עם השם. בטח. וואו! מאוד. כן. אני אצלם את הפרוס. כמובן, כן. בוא, שים יד ממך הראשון ותגיד ברוך ברוך שפטרני מעונשו של זה סימן טוב ומזל טוב סימן טוב ומזל טוב מזל טוב וסימן טוב יזרוק יהיה לנו לכל ישראל David Melech Israel Chai Vekayam David Melech Israel Chai Vekayam
מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, שדוד יעשה לשלמה, יברך את השם הטוב, האבא, יניב, והאימא, חגית, שתראו נחת מכל יצאי חצריכם, מבריאות איתנה, פרסה טובה, תבואו מנו נחת, תראו לחופתו בעזרת השם, שם היום שתיכם מטובה, וכן יהיה רצון, ונאמר אמן. אמן. עכשיו אנחנו נחזיר את הספר תורה, ונקפל ונסיים, בסדר? אתה עוד תחזיק הסבא גם, כל אחד שלך. ישמחו השמיים. בן, לבי. זה נשמור לך. עיר המים. תגידו שעבודתם משיקה. רגע.